מה המצב אנשים, והם ברוכים הבאים לערוץ שלנו. לי קוראים איציק. לי קוראים עידן. ויובל לצערנו חולה. ואתם צופים עכשיו בערוץ של דיד. כן, בערוץ של דיד בואו. כתוב דיד בואו או דיד באו, אבל זה אמור להיות דיד בואו, פשוט טעות. ואי אפשר לשנות את זה, שיט. אוקיי, לא משנה, אז הערוץ הזה מתבסס על משחקי פחד, כאילו. אנחנו משחקים משחקי פחד. וזה אחד הקלאסים, אחד האהובים עליי גם כן, סלנדר דה רייבל, אוקיי? אם לא אכפת לכם אני אדלג על האינטרו הזה. לא, יודעים מה? אני אהיה נדיב ואני אעשה את האינטרו. רק צריך לסתום. אוקי דוקי, ועכשיו חזמנו. וזה הסרטון הכי מאפן שראיתם בחיים שלי. מה מאפן בו? לא רואים שם כלום. אתה לא רואה שם כלום. טוב, סליחה. אז אוקיי, הנה פה התחלה. בוא נראה. אני לא יכול לקפוץ על האבנים האלה, זה קשה מדי. אוקיי, בוא נלך ליער. וואי, איזה כיף ביער. ואיך בדיוק התרסקתי? כאילו, היה עץ נפול והתרסקתי בו במקרה, זה קצת דפוק. לא, סלנדר הפיל את העץ. איך סלנדר? מה, הוא חוטב את זה עם זה? לא. הוא חוטב ידיים. כי זה מפחיד. יש לי יותר מדי ידיים. סליחה אם יש לנו קצת בעיות בסלנדי עצמו. סלנדי. יהיה גם אאוטלאסט אחר כך, נעלה. אני לא אהיה פרייר, אני אלך דרך הגשר. דרך קיצור. לא. דרך השביל הרגיל, סליחה. אוקיי, יש פה את השביל הרגיל, אבל אני כבר מכיר קצת את המשחק, עברתי קצת. אז אני הולך בדרך קיצור. וזה אני או שאני החשוב פה? כן, מתחיל להיות יותר חשוב. וזה אומר דבר טוב. סלנדר בא לחבק אותי. אני לא רוצה שיחבק אותי עם הזרועות האלה. אני יודע שזה מלכודת. איזה מוזר היא רצה? היא, לא משנה. I can't see shit. די מטושטש פה. זה ננטנדה אני מניח. ולמה דווקא לא משנה זו? אוקיי, בוא נפתח את אוקיי. Left click, hold and drag the door, open close. זה כמו באמנישה. זה. What the hell? סלנדר רוצה... What the fuck? סלנדר רוצה שיסגור לך את הדלת. מזל שכל הדלתות פתוחות. וואו, אחלה ציורים. רואים ש... כן. שתגיד מה אנחנו עושים? עוד... לא. אבל משהו מעניין שם. אוקיי. עזאזל. זה היה קל. אם סלנדר מסתכל לנו. תסתכל, ראיתי פתק. לא, זה פתק, זה... מישהו נפטר, כל כך חמוד. תפסיק לירוק עליי. אני מרגיש כאילו עוד טוב. כל כך חמוד. סורי. אוקיי. בוא נתקשר. אני צריכה לסמס לחברה הטובה שלי, אבל... לקייט? קייט? The phone line appears to be dead. פסה. מה? הטלפון לא עובד. אוקי דוקי, בוא נראה מה סלנדר פה. מעניין אם סלנדר יצוף מהחלון, זה קצת מפחיד הדבר הזה. ואיפה פריקין פלאשלייט? פלאשלייט? פלאשלייט. בוא ננגן קצת. איך אתה יודע שאתה יכול לנגן? לא ידעתי שאני יכול לנגן. הלו? ננשום קצת. כן, אוויר. זה מריח כמו איש מת. לא יודע למה. פנס. תנקיו. טלפון. בוא נשתמש לחברה שלך. מה קורה חצי? אז אני... קאמון. היי סלנדי, אתה תופיע לי פה? תופיע פה? תופיע פה? איפה אתה? בלי חשבתי שזה זרוע. לא נראה לי שהוא יופיע פה, אין מצב. כאילו, כבר ההתחלה והוא יופיע בחלון? זה יהיה קצת מוזר. ודבילי. טוב, אני לא מתפלא, זה סלנדרמן. כאילו עכשיו, הכי מפחיד אם הוא יופיע בתוך הבית. בטח אני ברח, מודפאקה, אל תצרח. מה המצב?
תהיו בשקט! שקט! רעש! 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 מה אני מחפש בו בדיוק? אתה מנסה לחפש פה... כלום. בחדר השני. לא יודע. הלו! נראה שיש כאן פתק, לא? שקט! שקט! מה זה? מפתחות? טוב, לא יודע למה אני צריך אותם, whatever, אני אזרום. אוקיי, זה היה מוזר. כן. שלנדי, שלנדי! לא, הוא לא יופיע פה, אין מצב. כמו שאמרתי לך, אין סיכוי שבעולם שהוא יופיע פה. אני אחפש פה כל הבית. שהוא יופיע! הציץ נפל. זה לא סימן טוב. מסכן הציצה. שלום! הלו! מישהו? שלנדי? סאפ. טוב, בוא נראה. מוזיקה דרמטית? כן. What the hell? מה קורה פה? מה יש מאחריך? וואו, מה זה? מאחוריך, מאחוריך. חכה שנייה, חכה שנייה. פתאום. טוב פאק. בודה. אוקיי, אורייט, אוקיי, בוא נופיע בבית הזה. אוקיי. Escape. Can you see it? אוקיי, סלנדר לא יכול להיכנס ל... אוקיי, אני עפתי פה, עפתי, מה זה הייתה הצלחה הזאת? לא משנה מה, עפתי מפה. כי אתה לא מקשיב. מה זה? פלייגראונד, בוא נשחק. זאת אומרת, יש לנו זמן לזה. כן, זה לא כאילו קניבל רודף אחרינו בשבילה. מה זה? קניבל עם זרועות. אוקיי, אני לא קורא את זה. אתם יכולים לעשות פאוס ולקרוא את זה? מגליצ'ה, ייי! וואי. בוא נעשה את זה סרט. טוב, לא משנה. לא משנה. אני רוצה להתגלש ולא ללכת על זה. מה אני נראה לך פה? ומוזר שעברתי דרך זה. ומישהו פה מפליץ? לא, זה אוקיי. לא, זה האוזניות שלך. נו, למה אתה לא מתגלש, יא מניאק? אוקיי, לא משנה. ולמה זה נפתח? זה לא היה סגור קודם? ראיתי את זה סגור. אוקיי, עכשיו אין לי מושג אחרת, אני אלך אחרי השביל. עד שאני מפגוש אוקיי. זה בחורה, ילדה קטנה. כן, אתה כבר אמרת את זה. לא אמרתי את זה. טוב, לא משנה, עזוב. איזה מילים יש לה? באיזה צבע? אני לא מאמין שאני הולך את כל זה ולא יכולתי לקפוץ על הסלע מהדפוק הזה. לא יכולתי לקפוץ מעל הסלע הזה, אז לא, אני חייב ללכת כל היער ולהשתין במכנס. 3 פעמים, לא רק פעם אחת. אוקיי, אין לי מושג מה לעשות פה, אז אני פשוט אלך פה. מה זה? מעניין, שלה. מה זה? לא... אולי אמור להיות כאן פתק. מה? לא נראה לי. יש איזה סיפור עלילה, זה לא אמור להיות לזה פתקים או משהו. ואני שומע מישהו שמתגנב מאחורי כל הזמן. לא נראה, אני פשוט אזרום. רוצה חיבוק, מה? אתה לא תיתן לו? אני שומע כל פעם מישהו עוקב אחריי. ואיזה צרצר. לא זה הצרצר שעוקב אחריי? ממש צפוי. בואנה, זה מה זה מפחיד? צרצר עוקב אחריי. דבר הכי מפחיד ever. ברור. סלנדר זה כלום לעומת הצרצר הזה. מה זה? מה זה שם? מה זה? פתק? אוי, אז אנחנו כן צריכים לאסוף פתקים. רגע, אספתי את הראשון. הוא עכשיו ירדוף אחריי. אוקיי, עפתי מפה. It was nice to meet you. But I'm out of here. I can't see shit. See you next time. סלנדי, סלנדי. אל תעשה את זה, אל תקרא לו, נו, באמת. כאילו, אתה עושה לי את החיים יותר גרועים.
זה הסירה הזאת שם. טוב, היה שם עוד שביל, אז אני כנראה אלך בשביל הזה. אני חושב שגם פה היה אמור להיות פתק. כן. What the fuck? אוקיי, אורייט. אוקיי. יש לי צמרמורת. לא שוב פעם השתנת, נכון? מה? לא. מה זאת אומרת שוב פעם? ולא נראה לי ששומעים אותך, עידן, תתקרב יותר למיקרופון. אני השתנתי שוב פעם, תודה. מה זאת אומרת שוב פעם? היחיד שהשתין פה זה אתה. תשקר לי. אתה היחיד שהשתין פה. אתה היחיד שהשתין פה. מה נראה לך? לא בחורה פחדנית כמוך. אתה בחור הכי טוב בעולם. וואלה? פאק. טוב, כי אתה לא מקשיב לרעש, אתה לא משחק בזה? כן, הוא צופה בזה. לצפות זה כלום. אתה צריך ללבוש אוזניות על פול ווליום בשביל לעשות את זה. ופופורן, אז תשתוק. כן, אתה נהנה לך בזמן שאני מפחד אחוי שרמוטה פה. כן, בסדר טוב. ממש מעולה. מצוין. סרט שאין לו קול בשבילך, כי אני לובש אוזניות, אתה יודע. סרט מעולה, אחי. תודה רבה, אני משקיע בו. זה לא נראה ככה. איך לשים פה? יציונות, איפה הפתק הזה? אני בטוח שיש פתק. כל האזור הענק הזה ואין... כן, נקע לי לרגע. ותן קצת פופקורן. אוקיי, יופי. מה זה? לא שמתי לב לזה. די, אוקיי, אהבתי מפה. איפה אני? נו, לאן יש לי עוד ללכת? כאילו, איבדתי את... לא, הנה השביל. מה זה? מפה כזאת? לא פתק. תודה רבה. והמוזיקה מתחילה להיות הרבה יותר מלחיצה עכשיו. אוקיי, לאן ללכת? אוקיי, לפה. whatever. מגדלות. בטח גם שם יש פתק. טוב, זה... אולי זה המקום הבטוח שאני צריך להגיע אליו. כל הזמן הזה סתם אספתי פתקים. מאיפה היא יודעת שבשביל לשרוד מסלנדר היא צריכה לאסוף פתקים? איפה היא יודעת את זה? כן, זה שט. זה לא הדרך שממנה באתי? עידן הלך וברח מאיזה פחדן. איט. הפחדנית חזרה. מה? איך לשתות מים? מים? אתה שותה מים בסוכה? כאילו באמת. ממש לידך היה מים, במקום זה אתה הולך רחוק... אתה הולך רחוק יותר לסוכה. איפה אתה רואה מים? במקרר. אם אתם שומעים איתי גדען, אתם תשמעו שהוא ישתגע לך. אוקיי. בסדר. מה? עוד לא סיימנו. יש לנו עוד פעם. זה היה מפחיד. ג'יזוס קרייסט. אוקיי, עוד פעם אחת. אחרונה? בתקווה שהפעם נעבור על זה. מוזר, זה שונה. אם מדברים בפעם שלי. מוזר, זה לא משהו שהתחלתי קודם. אבל באגים, לאגים, כמובן, כי זה פרוץ, אז... אני אנסה להשיג את ה... אני אנסה לתקן את זה, אם אני אוכל. מה זה? לאן? אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. סורי, קצת הייתי צריך להירגע.
היא קצת בלחץ. קח את זה. אני מתחיל לאכול את הבשרים. עידן אוכל בשרי. אצלי אתמול כל הלילה היה שלשול. מה זה? שלשלתי כל הלילה. מה? לא יודע למה. זה מאכלים שלך? לא. רוח עוברת פה. אני זורם לי אל היער. טננננננ. אוקיי, עזבו את זה. אופסי דופסי. I'm walking. ואני עדיין הולך. I'm walking. שירותים, אחלה, בדיוק מה שאני צריך. רק שאני לא יכול לפתוח אותם. צערי. אוי, לא, המקום הזה. אני בכלל לא אוהב את המקום הזה. נזל. פתק. קפט. קפט. מה זה? What the hell? I don't give a shit. So don't judge me. אני לא מביא חרא. F you. אני צריך בשביל להירגע ולא שמתי לב לזה. כי עכשיו אין לי מושג לאן אני הולך, אז אני פשוט אזרום עם היער. אני זורם לי עם היער. אופס, מחכה שיעשה לי צוב. סתם. ועידן נהנה לו שמה בזמן שאני מפחד עד מותי. סתם תקרוא. הוא שעדיין נראה שם. יופי, עוד מקום שאני לא אוהב. טוב, אני לא אוהב את כל המקומות. טוב. סטופ. אוקיי. אורייט. אוקיי. אוקיי. בוא נראה, אז מפה לאן אני צריך ללכת? I don't freaking know. אני מכיר את המקום הזה, זה איפה שהמדורה כן, המחנה הזה. אני מכיר את המקום הזה. בוא נראה אחר כך מהפתק. אמור להיות בדרך כלל על האוהל. אוקיי, אורייט. משם לקחתי כבר פתק. נראה לי. כן, לקחתי כבר משם. יפ, לקחתי. אז בוא נראה, עד עכשיו יש לי 5 פתקים. וכל מה שעשיתי זה היה רק סיבוב. בוא נראה. אני ממשיך עם הפופקורן. עידן מנסה להתרחק כמה שיותר. מה? תירוצים. אוקיי, זה נתקע שוב. מצטער אם זה נתקע. אוקיי, אני מנסה סורי על זה, בנוגע לזה. זה יכול לקרות מדי פעם. ננסה לתקן את זה. נראה לי. כמובן שלא נצליח. ברור, מה? כאילו. באמת, כאילו, אתה חושב שנצליח? אין קול. מה? חבל שלשבת שלך אין קול.
ציילת בתוך ה... מה? מצאת את הפתק שבתוך המוצא? כן. תמיד יש עץ גדול שצריכים לבדוק. מה? תמיד יש עץ גדול. לא, לא פה, לא במקום הזה. לא? יש עץ כאילו קטן ו... אוקיי, גם פה מצאתי. איפה עוד לא חיפשתי? עידן, איפה עוד לא חיפשתי, אתה זוכר? מה? למעלה הכל חסום. וואלה, עכשיו נדפקתי. חיפשתי כבר פה, אז איפה עוד לא חיפשתי? נו באמת, אני עושה סיבובים כל הזמן. כאילו, כבר הייתי לא פה. נראה לי. רגע, הייתי פה? לא. לא, אתה לא ראית, אז אל תגיד לי אם כן או לא. אוקיי, הייתי. 5 נראה לי, 5 או 6. אוקיי, פה לא הייתי. היית באמצע היער? או, יופי, באמת, רציני. רצינות. אוקיי, אורייט. אוקיי. מפחיד, אורייט. לא נראה לי שיש פה פתק, זה רק פיצול. לאיזה כיוון, עידן? מהר. לא. לא לשם, הייתי שם. ציונות, אני עושה סיבובים, אני לא מצליח למצוא את הפתקים האחרים. כאילו, הייתי כבר במחנה הזה. הלבדה. הייתי פה כבר. איפה עוד לא הייתי, עידן, אתה זוכר? בוא נראה, האש הגדול? אנחנו. ואני זוכר עוד איפה שבשירה. וואלה. אבל בסירה אני לא מצליח למצוא את זה, כאילו. אבל בשירה זה תמיד בשירה? נראה שתמיד בחלק האחרון. כאילו אתה מוצא את כל הפתקים ופתאום מופיע לך פתק. יכול להיות. The fuck? I can see you, you can see me. He. Oh, come on! הייתי פה כבר. נראה שהיית באמצע היער. מה זאת אומרת באמצע היער? ממש עמוק בתוך. לא. בדיוק. היית... ג'יזוס קרייסט. בואנה, נראה שאני מצלם יותר כבר מאיזה חצי שעה. טוב, זה לא משנה, בדרך כלל ככה הסרטונים שלי אמורים להיות. אין, לא זמן טוב. כן. לגמרי לא. יש לי הלו. אותו.
נשאר לי עוד 3, כן, 5 פתקים. והסתכל מה מצאנו. עוד פתק. לא לקחתי. עכשיו לקחתי. ייי. נשאר לי עוד 2. ייי. אמרתי לך ללכת יותר לעומק. אבל לא הלכתי יותר לעומק. היי! ייי. אוקיי. אני עובד לבכות. אני עומד לצחוק. כי אני בוכה. אתה צוחק כי אני בוכה? אני משתיים. לא, אני לא. אני מרגיש את זה, שק. אתה מרגיש הרבה דברים. על טבעי. אל תרגיש את זה, אוקיי? תעשה לי טובה, אל תרגיש את זה. אוקיי, במילא לא היה שם פתק. סמוק. ואנחנו נתראה בפרק הבא. כן. 7 פתקים, הלוותה. אוקיי, בפרק הבא אני כבר אגיע לשלב הבא כי... הבאתם את הרעיון. אז אני אאסוף את הפתקים ורק אז אני אתחיל לצלם. אז תודה רבה שצפיתם. אני הייתי איציק. אני הייתי עידן. כן, אתה היית עידן. ויובל לצערי חולה. אז תודה רבה שצפיתם בפרק... רגע, זה הסרטון הראשון? אוקיי, בסרטון הראשון של דיד וואו. אז יאללה ביי.